טוב, אולי זה פחות טוב, זה באמת ככה? אבל מתכוון כל דבר, עכשיו נגיד קורה לך משהו רע, למה זה רע? נגיד שאת כועסת, אני כועסת כמה שצריך, או טיפה יותר או טיפה פחות, אולי אני צריכה לכעוס חצי? נגיד שצריך, מה זאת אומרת, אני חייבת לכעוס, אוקיי, חייבת, אבל חייבת לכעוס ככה, אולי אני צריכה לכעוס טיפה פחות. מבינה? אולי אני צריכה לכעוס בעוד שעה, אני כועסת עכשיו. מבינה, נגיד את אומרת, נגיד את רב עם מישהו, אולי אני צריכה לריב איתו, אבל קצת פחות. לא, ויש, את מתחילה לבדוק, ואז בסוף את מגיעה לאיזה סנכרון בין הראש והלב. שניהם מסונכרנים לאותו קהל. לסנכרון, הם מותאמים. מה שאני מבינה אני מרגישה, מה שאני מרגישה אני מבינה, אין לי את הפיצול. כי את כאילו מבינה שזה לא אמור, שאת לא אמורה לחוות את זה, אבל את חוותה את זה, יש לך פיצול בין... אני יודעת. עכשיו, מה שעושים, עכשיו, הצרה החמורה היא שלמזלך הגרוע, בגלל שיש לך אמונה, אז נדבק אלייך דברים שאת לא רוצה. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו יש לך בעבודה, את עושה משהו, בסדר? ואז נכנסת לך מחשבה לראש שאומרת לך, אולי לא תצליחי. ואז אני גם אתרקח. מה עשית עכשיו? עוד פעם עשית אמונה. עכשיו בוא נתרכז. באה לך מחשבה שאומרת לך, אולי לא תצליחי. אז היא גורמת להרגיש רע, נכון? אולי לא תצליח. ואז באה מחשבה יותר גרועה, שקוראים לה אמונה, שאומרת, את יודעת, אם תחשבי שלא תצליחי, את לא תצליחי. זה כבר אמונה. אולי אני לא אצליח, זה שאלה לגיטימית. אני לא יודעת אם אני אצליח או לא. אבל להגיד, אם אני אחשוב שאני לא אצליח, אני לא אצליח, זה כבר אמונה. ואז מה את עושה? אז אומרת, לא, אני אאמין שאני יכולה להצליח. זאת אומרת, את כאילו פותרת את הבעיות שלך עם אמונה. ואז את אומרת, איזה טוב, איזה כיף לי שיש לי אמונה עצמית, אני יכולה להאמין בעצמי. ועכשיו פתרתי את הבעיה, הייתה לי ספק אם אני אצליח או לא, ועכשיו הצלחתי להאמין שאני אצליח והצלחתי. אבל אז מה קורה? אז התודעה שלך מתחילה להתרגל להאמין לדברים. אז פתאום אחר כך בדרך קופצת לך מחשבה, עכשיו תאמיני שרע לך. אבל זה לא נכון. טוב, אני לא יכולה לעשות כלום, כי את הסכמת שהאמונות ייכנסו. זה אומר בעצם שברגע שאני יודעת שאני הולכת להיות באותו מצב שקצת מזכיר לי ואני מראש יודעת שאני לא אוכל להתמודד עם זה ושאני לא אצליח להתמודד עם זה, זה אמונה, אז אני ברור לא מצליחה, אבל ברגע שאני אמין שאני יכולה להתדבר על זה ובכלל זה, לא, אני אומר שאת לא צריכה להאמין שתוכלי להתגבר. אני אומר שאסור לך להאמין שאת יכולה להתמודד. אלא, אסור לך. באיזה מצב להיות? אלא, במצב של לבדוק מה האמת. האם אני יכולה להתמודד? לא יודעת. בוא נבדוק. יכולה או לא יכולה. אבל אני לעולם לא יאמין שאני יכולה, ואני לעולם לא אגיד שאני לא יכולה. מה האמת? יכולה או לא יכולה? לא מעניין אותי. את צריכה להגיד לעצמך, נמאס לי מאמונות. לא רוצה אמונות טובות, ולא רוצה אמונות רעות. אם רע לי, רע לי, ואם טוב לי, טוב לי, ואם אני לא יודעת, אני לא יודעת. לא מאמינה לא לימין ולא לשמאל. אם עכשיו דוגמה, את חולה במחלה סופנית, אומרים לך, אם תאמיני, תתרפי. זאת אומרת, לא מאמינה. לא משנה מה, לא מאמינה. שום דבר. לא משנה באיזה הקשר, לא משנה באיזה נושא, לא מאמינה. לא משנה באיזה, לא משנה בכלל מה, לא מאמינה. מה האמת? נכון או לא נכון? זה הכל. האמת שאם אני אמין, אז אני אבין. אבל זה לא נכון, זה גם נכון. אם תאמיני שיהיה פה פיוטים... היו סיפורים כאלה, בוודאי שכל יש... אני שמעתי לבן אדם שהאמין שיהיה לו בבית שולחן, ונהיה לו שולחן. אבל זה לא בגלל שהוא האמין, זה בגלל שהוא הלך לקנות. אבל דרך אגב, אני גם שמעתי לרבה אנשים שהאמינו שיהיה להם בבית שולחן, ולא היה להם שולחן. לא קשור, מאמין לא מאמין זה סתם. לא קשור, לא... אני חושב שאתה מסתכל על התחושה הזאת, ואת... אני שותק, תמשיך. אתה תסתכל על התחושה ותתמודד. עכשיו אני מסביר עוד פעם. תסתכלי. טוב, עכשיו אני מסביר עוד פעם. את בעצם, מה שאת חובה, זה שיש לך בראש מחשבות שתופסות אותך ולוקחות לך את הבחירה החופשית. שאת לא מצליחה לבחור. את כאילו מרגישה את מה שהן רוצות, ואת עושה מה שהן, ואת פועלת לפי מה שאת מרגישה, ואת לא מצליחה להשתחרר מהן. רק באותו מצב מסוים. כן, באותו מצב. אבל... במקרים אחרים את יכולה. אבל שמתי לב שיש
דווקא לא מעט פעמים, שאני כן מצליחה להתמודד, וכן מצליחה להתגבר על זה. ברגע שאני באה באיזשהו מקום של יותר ביטחון, יותר אמונה בעצמי, יותר בשקט. אז אני אומר לך, את יודעת למה? אני חושבת שאני כן מצליחה, כי אני פחות נותנת לזה גם כוח. תקשיבי. במה שהיה את. תקשיבי, תקשיבי. תקשיבי. יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שהמצב נשאר כמו היום, שלפעמים את מצליחה, ולפעמים את לא מצליחה. אפשרות נוספת שאת תמיד מצליחה. רגע, אפשרות נוספת שאת תמיד מצליחה, רק מעליפה. אתה תמיד... אנחנו צריך גם בני אדם, לא מתאמרת. רגע, רגע. אני... לא משנה, תקשיבי. מה, אני רוצה? אני רוצה... תקשיבי שנייה. כן לשלוט בכל מצב. אז אני מסביר לך איך. לדעת לבחור. אני מסביר לך איך. תקשיבי עוד פעם. את עכשיו... ב-50% מהפעמים, נגיד 50, לא משנה, 30, לא משנה, אז אני בוא נגיד 50. 50% מהפעמים, את מצליחה להאמין שתצליח להתמודד, ואת מתמודדת. ו-50% מהפעמים, את לא מצליחה להאמין שתצליח להתמודד, ואת לא מצליחה להתמודד. אני אומר שיש טריק. אם את רוצה לעשות לזה סוף, אל תאמיני בכלל יותר. אל תאמיני שאת יכולה להתמודד, אל תאמיני שאת לא יכולה להתמודד. כשקופצת לך מחשבה ואומרת לך, אולי זה רע, אל תגיד אני מאמינה שאני אתמודד, אוי ואבוי, אם תגיד אני מאמינה שאני אתמודד, יבוא מחשבה, אגיד לך, לא, את לא יכולה. את אומרת, אני אבדוק מה האמת. לא מאמינה יותר שאני יכולה, ולא מאמינה שאני לא יכולה, אני רוצה לבדוק מה האמת. זה אופציה נוספת, עד היום, עד היום, עד היום. האמת נכון להיום לגביי, או האמת שהייתה? אני אתן לך דוגמה, לא משנה מה היה, אמרנו כאן ועכשיו, כאן ועכשיו, עכשיו. זה רע, אתן לך דוגמה. את עכשיו נגיד נכנסת לחדר, ופתאום יש לך את הטראומה. עכשיו, את אומרת, אני מאמינה שאני צריך להתמודד עם זה. אני מאמינה שאני צריך להתמודד עם זה. לפעמים זה עובד לך, לפעמים לא. בסדר? אתה רוצה ש... את אומרת, אני לא... את אומרת, לא, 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 תקשיבי. הרי שקופצת לך המחשבה של הטראומה, את לא מתגוננת, אני מאמינה שאני אתמודד. לא מתגוננת. את אומרת, עוצרת, נותנת לטראומה לתת לך מכה, זאת אומרת, בוא נבדוק, האם באמת יש פה טראומה, כן או לא. לא משנה לי מה אני מאמינה, ולא משנה לי מה אני לא מאמינה. שכחי את המאמינה. מה האמת? עכשיו, עכשיו, יש פה טראומה? עכשיו, איפה טראומה? איפה? מה האמת? אני לא צריכה להאמין שאני יכולה להתמודד. לא, אני לא מאמינה. אין פה טראומה. ברגע שאת אומרת, אני מאמינה, נכנס אני לא להתגוננות. עכשיו תסבלי חצי מהפעמים. זאת אומרת, אני לא מאמינה שאני אתמודד. האמת היא שאין פה טראומה. תחליפי את האמת. נכון לעכשיו. כן, ברור נכון לעכשיו. הכל בסדר. אבל תצמדי לאמת. כי אם את אומרת, אני אאמין בעצמי, בעצם את אומרת, המציאות לא טובה מספיק. אני צריכה להאמין. נכון. בן אדם שיש לו כסף, לא צריך להאמין. יש לו. את אומרת, לא, אני אאמין שיש לי. אני אאמין שאני בריאה. את לא צריכה להאמין, את בריאה. אומרת, אני אאמין שאני צריך להתמודד עם המחשבה הזאת. למה צריכה להאמין? אל תאמיני. תגיד, אני לא מאמינה בשום דבר. אני כרגע, בוא נבדוק, מה האמת? יש בעיה, יפה, מה הבנת? תסבירי. הבנתי, מאוד יפה. אהבתי את זה. אני שמח שאתה אומר. מה שאתה אומר בעצם, זה ברגע שיש ממש את אותו מצב, אז פשוט להסתכל על זה. לא לברוח מזה, ולחשוב באותו רגע, האם זה נכון או לא נכון, האם זו אמת או לא האמת. כרגע. כי זה משהו שבעצם... נכון, זה אותנטי. תהיה אותנטי. אוקיי. הבנו? וזה מה שאני מנסה להסביר לכולם כל הזמן. אל תאמין שטוב לך ואל תאמין שרע לך. פשוט תבדוק. אם עכשיו הם עומדים לפטר אותך, ואתה אומר רגע ובוא מה יהיה לי, אל תגיד אני מאמין שיהיה טוב. אתה מאמין שיהיה טוב, מחר יבוא לך פחדים שיגידו לך יהיה לך רע. אל תאמין. תגיד בוא נבדוק. ואם הבדיקה עושה לך כאב ראש, תשרוד את הכאב ראש, ואז תנצל מהכאבי ראש הבאים. אם אתה תגיד, אין לי כוח, מה עכשיו כאבי ראש, בוא נאמין שיהיה טוב. אין בעיה, תאמין שיהיה טוב, חכה בזיבוב, ועכשיו יקפצו עליך 30 מחשבות, שאומרים לך יהיה לך רע, ועכשיו לך להתמודד איתם. אתה אומר, אני לא מאמין לשום דבר, יהיה לי כאב ראש, יהיה לי כאב ראש, לא מאמין לשום דבר. עד הסוף נבדוק. נבדוק עד הסוף, לא נאמין לשום דבר, לא תהיה שום שאלה, ואז נפתרנו לגמרי מהכאבי ראש.